טוב, אז מול לחברים, כאן דקון, ושנייה לפני שהסרטון מתחיל, אני רוצה להגיד לכם שבגלל שבסרטון שלו קיבלתי כל כך הרבה גיפטים וזה היה פשוט מטורף, החלטתי לחלק לכם גם גיפט. כל מה שאתם צריכו לעשות זה בסך הכל להירשם כמנויים לערוץ, לתת לייק לסרטון, לעקוב אחרי האינסטגרם שלי שמופיע כרגע כאן עכשיו על המסך, זה שלב שהוא חובה. והשלב האחרון זה לכתוב לי כאן למטה בתגובות את השם שלכם בפורטנייט ולמה דווקא לכם מגיע לקבל את הגיפט. יהיה לכם המון המון בהצלחה ותעשו את כל השלבים בהגרלה, וכמובן תשימו את הקוד ITC בחנות. אוהב אתכם מלא, ובואו נתחיל בסרטון. רגע, תעצרו שנייה, איירון מן, איירון מן, איפה זה איירון מן, איירון מן, איפה איירון מן, דחוף, דחוף, דחוף. איירון מן, דרטי דוקס, לא. אם הייתי שם בקרגי וראיתי את איירון מן, פה זה איירון מן, סטארקי פירס הזה? זה איירון מן צ'ט? פה איירון מן גר? איירון מן, תראו לי כן או לא כאן, סטארקי במקום הזה? דחוף צ'ט, דחוף. כאן איירון מן גר? אוקיי, המשחק שלי מתחיל להיות יותר עציב. וואי, כמה אנשים, למה אתם מגזימים אבל? איזה הגזמה, למה כולם נוחתים פה? לגמרי טעות לנחות פה, אני נחת כאן בבית ליד. וואי, תראו את המשוגע הזה. אופה. אוקיי, איזה נחיתה, וואי, צ'ט. איפה תראו נחיתות כאלה? רק בסרטים. אוקיי. ביי. ביי. למה אבל? למה? אוקיי, צ'ט, המקום הזה לא נחמד. המקום הזה לא נחמד בכלל, אנחנו נעשה עוד מקום. המקום הזה ממש לא נחמד. אבל תיזהר, עוד כאן בוס משוגע. כן, הבנתי, צ'ט. נכון, בוא נחזיר סקינים רגע, בוא נחזיר סקינים. שנייה, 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 שנייה. Oh my god, קיבלתי גיפט! טיסי לי, טיסי, שח לי גיפט! 4, 5, 6, 7, say the word and I'll be there, amor, amor. טיסי לי, טיסי, שח לי סקין! טיסי לי, טיסי, מה אתה מטורף אחי? אתה אשכרה שחת לי עכשיו סקין! וואי, צ'ט, הוא שח לי עכשיו סקין! וואי, אשכרה באמת שח לי עכשיו סקין! איזה מטורף אתה ליל! וואי, ליל, יא מטורף! אשכרה סקין עכשיו שלחת לי! הוא שח לי אשכרה סקין! איזה אח הליל הזה! ליל, יא תותח! טיסי לי, טיסי, יא תותח, תודה ענקית לך! מי צריך את הדבר הזה? מי צריך את הסקינית הזאת? מי צריך את ה... מה? באמת? אומייגאד, עוד גיף! עוד גיף! טיסי לי, טיסי, עם עוד גיף! עוצם את העיניים מכאן, זה רק לעלות, זה רק לגלות, אין חגיגה גגה, בלי הוגה גגה, יש לי יום הולדת. אחי, מה אתה עושה ליל? שלחת לי את הסקין שרציתי לקנות אותו הרגע בכסף, וואי, אתה מטורף אחי! אמא לצ'ט, הוא הביא לי את הסקין הזה בחינם, הוא הביא לי אשכרה את הסקין הזה, בוא נע... עוד אחד! מה זה צ'ט? מה קורה פה? מה קורה פה? תגיד לי, החלקת על הבננה? אני לא יודע מה קורה פה, אחי, מה זה קרה? נראה לי החלקת על הבננה, טיסי. מה זה הדבר הזה, צ'ט? מה? אוקיי, בוא נפתח את זה, צ'ט. טוב, בוא נפתח את זה, יוב. מה עכשיו? לא, אחי, אתה קונה לי את כל האייטם שופ, מה אתה עושה? מה אתה עושה, ליל? הוא קנה לי הרגע שלו סקינים. מה אתה עושה, ליל? הוא ספק שלי, הוא הספק שלי בנשקים, מה אתה עושה, ליל? מה אתה עושה? מה אתה עושה? יואו, אתה מטורף, אחי! אימאלה! מה זה? תראו כמה סקינים הוא קנה לי! מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אימאלה! יואו, קיבלתי את הסקין! בוא נליל, אתה לא נורמלי, אחי! אתה לא נורמלי, באמת שאתה לא נורמלי! אימאלה, צ'ט! הוא אשכרה הביא לי עכשיו את הסקינים האלה בחינם לגמרי! מה? תגידו לי, מה זה נהיה? הרגל לשלוח לי גיפטים? תנו לי רגע לעשות... אני רוצה למכור סקינים ואתם שולחים לי סקינים, מה קורה פה, אחי? מה זה הדבר הזה? בוא נחשב זה מישהו אחר, טיסי דאגה טיסי. מי זה טיסי דאגה טיסי, אחי? אני לא יודע מי זה. מה קורה פה, צ'ט? מה קורה פה? מישהו יכול להסביר לי מה קורה פה? מה, אפשר לשלוח גיפט גם אם אתם לא בחברים שלי? מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? אני יכול להסביר לדבר הזה, צ'ט? מה קורה פה, צ'ט? מה קורה פה? שימו לייק, יירשם כמנוי, תחצו עליו מהר, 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 ופעמון, צ'ט. הוא קנה לי את כל האייטם שופ, צ'ט, מה זה יכול להיות? מה זה יכול להיות הדבר הזה? הוא כבר כאילו קנה לי את כל האייטם שופ. ומה זה, צ'ט? צעד הגיפטים מגיע לשטח, חבר'ה, בואו נראה. מה יהיה הגיפט הזה, צ'ט? מה יהיה הגיפט הזה? צעד הגיפטים מגיע לשטח. מה קורה פה, צ'ט? שולחים לי גיפטים כאילו אני איזה ביבי נתניהו. מה קורה פה, צ'ט? אוקיי, אוקיי, חבר'ה, הנה זה קורה. צעד הגיפטים מגיע לשטח, צ'ט. הנה זה קורה, צ'ט. הנה זה קורה, בוא נראה, מה זה הסקין הזה? מה זה הגיפט הזה, חבר'ה? חבר'ה. מה? מה קרה פה? קיבלתי הרגע גיפט בתוך גיפט. אני קיבלתי עכשיו גיפט בתוך גיפט. זה בא כאילו? אני באמת שואל. אני פתחתי גיפט וקיבלתי עוד גיפט. כאילו מה, זה עושים עליי צחוק כאילו? עוד בן אדם, זה מישהו אחר? TYD, מי אתה אחי? אני לא יודע מי אלה. אוהב אותך אבל, אני אוהב אותך מלא. תודה רבה, אתה לא היית צריך. העיקר שקנית בקוד ITC, אחי, וואי, אימאלה, מה קורה פה? זה באג, צ'ט, נראה לי זה באג, זה לא נראה לי אמיתי. טוב, חבר'ה, צייד הגיפטים מגיע לשטח, מסתבר ששולחים לי פה גיפטים ואני לא רוצה, צ'ט! תקטו לעצמכם, לא לי, מה אתם עושים?
די, זה כבר בדיחה. עזבו אותי, ביי, אני הולך, אני הולך, עזבו אותי. תגידו לי מה, אתם שומעים את עצמכם? Baby gonna She funny with it Funny with it זה נראה לכם מצחיק? לא, באמת אני שואל, מה אתם עושים? מה זה? מה זה כל הגיפטים האלה? נראה לי בן אדם שקנו לי הכי הרבה גיפטים. צ'אט, מה זה הדבר הזה? בוא נעל, כמה גיפטים ברצף אנחנו כבר, צ'אט, מה זה? אימאלה, צ'אט, אימאלה, כמה גיפטים כבר, וואי, מה זה? אחד, עוד אחד, טיסי לי כאן שלוש, עוד, עכשיו זה טיסי ליל! זה עוד גיפט ש... בואנה, נגמר הדברים באייטם שופ, מה אתם עושים? נגמר לכם הדברים לקנות לי באייטם שופ, מה אל תקנו לי? אל תקנו לי, תקנו לכם, לכם, אני רוצה שתקנו לכם, לא לי, כאילו, אם אתם רוצים. אבל אם כבר אתם קונים, אז לכם, מה אתם עושים? אימאלה, אימאלה, צ'אט, אימאלה. מה קורה פה, צ'אט? שמישהו יצבוד אותי ויגיד לי שאני בחלום של גיפטים. מה נשמע, צ'אט? תגידו לי, מה זה הדבר הזה? רגע, רגע, קיבלתי גיפט אחד מטיסי לטיסי, ואז עוד גיפט, שלוש גיפטים מטיסי לטיסי. אז בן אדם רנדומלי, אז עוד בן אדם רנדומלי, אז עוד בן אדם רנדומלי, ועכשיו טיסי לטיסי. קיבלתי שבע גיפטים ברצף. זה נראה לי סי עולמי, צ'אט. סי עולמי. אוקיי, אוקיי, אני פותח את זה, צ'אט. אני פותח את זה. אני פותח גם את זה. אם מסתתר שם עוד גיפט, באמת שאני אני משתגע כבר, זהו, זה כבר לא הגיוני. זה כבר לא הגיוני, צ'אט, אם מסתתר שם עוד גיפט, אני משתגע. מה קורה פה? מה קורה פה? תגידו לי, מה זה הדבר הזה? הצילו, מה זה? מה זה? מה זה הדבר הזה? למה הביאו לי כל כך הרבה גיפטים? שקד אפן, אחי. אני גם לא יודע מי אתה, אבל אתה כזה גברי, אבל מה אתה עושה? תודה ענקית, אחי. תודה ענקית, אבל תקנה לעצמך, אחי. מה זה? מה קורה פה? בוא נראה כמה גיפטים יש לי לפתוח. כמה גיפטים שיש לי לפתוח, צ'אט. מה זה? לפתוח את זה? לפתוח גם את זה, צ'אט? בוא נעים מסתתר מאחורי זה עוד גיפט? באמת שאני... אני לא יודע מה אני עושה, צ'אט, אני... מה קורה פה? עשו לייק וסאב, תירשמו כמנוי לערוץ, צ'אט. עשו להירשם כמנוי, תפתח את כולם, אני אפתח אותם. אני בסך הכל רציתי אשכרה כאילו למכור סקינים ואני בעצם מקבל סקינים. אני לא יודע מה קרה פה, צ'אט. אני לא יודע מה קרה פה, אבל אני חושב שהגיע הזמן לפתוח את הגיפט הזה. אני מאוד מקווה שאין שם עוד גיפט, אני מאוד מקווה, אני כבר אומר. בונה, מה קורה פה? אתם שומעים את עצמכם? זה תשע גיפטים ברצף! מה קורה פה? למה? כאילו מה? מה קורה פה? אפשר להביא לי גיפטים, אתם לא בחברים שלי? מי זה דיטה וואי? אחי, אני אוהב אותך. אני ממש אוהב אותך ומעריך אותך מלא, אבל... אבל אחי, תקנה לעצמך! תקנה... קנו לי תשע גיפטים, מה אתם רוצים להביא לי עוד צ'אט? מה? מה, בסך הכל רציתי למכור סקינים, קיבלתי ויבקס. בסך הכל רציתי זה. מה בתמורה קיבלתי? קיבלתי 200 גיפטים, צ'אט, מה קורה פה? אני על תשע גיפטים, העיקר קוטעי טיסי בשוט. בדיוק, בדיוק. מה קורה פה? מה קורה פה? שמישהו יכול להסביר לי מה קורה פה? אין סיכוי, יש פה עוד אחד, אין סיכוי בעולם, בעולם, בעולם. ברוך השם! ברוך השם, סיימנו עם הגיפטים. תודה לאל, סיימנו עם הגיפטים. תודה לאל, סיימנו עם הגיפטים. צ'אט, כמה גיפטים היו פה? מישהו יכול להסביר לי? היו פה תשע גיפטים? נראה לי קנו לי כבר את כל האייטם שופ, זהו, אין להם מה להביא לי כאילו. קנו לי את כל האייטם שופ, אין כבר גיפטים להביא לי. אני לא יודע כמה היה פה, בוא נראה, אוקיי, קיבלנו מאסטרו את הדבר הזה. אסטרו, אוהב אותך, תודה, נקית אסטרו. קיבלנו משקד, אין לי מושג מה זה, גרימאקס, אין לי מושג אחי, אבל תודה שקד, תודה ענקית. אוקיי, קיבלנו מטיסי לטיסי, אולטרה, אין לי מושג אחי, זה לא מראה לי מה זה, פשוט לא מראה לי מה זה. אוקיי, בוא נראה, קיבלנו אופה, מה? קיבלנו מ-TYD סקין באפיק. מה אתם מבלבלים? זה סקין. זה אשכרה הוא הביא לי סקין. מה קורה פה? מה קורה פה צ'אט? מה קורה פה, אימא'לה, תראו איזה סקין. מה אתם חופרים? איזה גבר, וואי, קנן, מעריך אותך מלא, אוהב אותך אח שלי, תודה ענקית, לא היית צריך. אימאלה, אני בחלום, אני באמת בחלום, צ'אט. מה זה הדבר הזה? לא, אימוט, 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 גגה, תודה רבה לך על האימוט, אוהב אותך מלא. וואי, זה נגמר. אימאלה, זה נגמר, קנו לי את כל האייטם שופ, צ'אט. כן, קנו לי את כל האייטם שופ, אין פה משהו שאין לי נראה לי. מה קורה פה? ומה... לא, לא, עזבו אותי, צ'אט, עזבו אותי. די, זה כבר, זה עובר גבול, זה עובר גבול, צ'אט, מה קורה פה? אני רוצה להתחיל משחק. לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי.
נראה לי זה סיור עולמי, צ'אט. זה סיור עולמי, מה קורה פה? מה קורה פה? עוד גיפט, מה אתה כבר יכול לשלוח לי? אתה מטורף, אחי, אתה מטורף! נראה לי שברת סיור עולמי בגיפטים. נראה לי שברת סיור עולמי, אחי, בגיפטים. וואו, וואו, אחי, וואו, תודה ענקית לכולם, מה אתם עושים? מה הדבר הזה, צ'אט? Dripping like a Scroll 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 אתה עובד עליי, נכון? Baby gunner Scroll מה? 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 מה קורה פה? מה נשמע עם הגיפטים? לא בא לי אותו, אוקיי? כבר נהיה לי לאגים בפורטנייט מכל הגיפטים האלה, אתם... חבר'ה, זה... אני חושב שזה הגיפט ה-20 שקיבלתי, אני לא בדיוק יודע כמה, אני מקווה מאוד שספרתם, אבל שלחו לי המון גיפטים, אוקיי? ואני לא רוצה, תשלחו לכם, תקנו לכם. מעדיף שתקנו לכם מאשר לי, אם אתם כבר קונים לכם, צ'אט, אני מעדיף שלא יהיה לי כלום, רק שלכם יהיה, צ'אט. עכשיו גם הוא שלח לי פיקקס, עידו, אתה מטורף. עידו, אתה מטורף, אחי. אתה מטורף לגמרי, אחי. הוא שלח לי רגע גם פיקקס, אוקיי? וואו, וואו, אחי.